40 בלי מאמץ. אמרת 40 בלי מאמץ. אם היית אומר 40 ואני עובד זה, הייתי אומר וואלה. אוקיי, אני רוצה להישאר במאמץ שאני עושה היום, שאני מנהל עסק מסוים, בשביל מישהו, אוקיי? אתה בעיקרון רוצה לחוות שיש לך יותר תועלת מאשר עלות. הרבה יותר תועלת. יפה, ואתה רוצה שאני אהיה פער מאוד גדול. כן. עכשיו תראה, את השיחה הזאת, אפשר לקחת אותה לשכם נתיבים. אפשר לקחת אותה לנתיב של ומה זה ייתן לך, ואז בוא נבדוק מה זה ההצלחה המוחלטת עבורך, ואז בוא נראה אולי יש דרך קיצור להשיג אותה. בוא נקבע לקחת אותך לשם, ואחר כך נחזור לפה. בסוף, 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 הצלחה. תראה, אם תצליח להשיג את כל המטרות שלך, מה יקרה אז? אתה תחשב לאדם, מצליח. נכון? לא אכפת לי מה אני חושב. לא, מה זה אדם מצליח שהצליח להשיג את מטרותיו? וכשהוא הצליח להשיג את מטרותיו, מה הוא עושה הלאה? כלום. מציב את עצמו מטרות חדשות. אז הוא לא הצליח להשיג את מטרותיו, אז מה עשינו פה? אז אם בכל מקרה אתה מציב את מטרות חדשות, אז מה אכפת לך איפה אתה נמצא? בכל מקרה עובד. אז אתה... כי באופן יחסי, הצלחה נמדדת בכמה אתה פחות רוצה להצליח. כן. המדד כמה אני מצליח, זה לפי כמה פחות חשוב לי להצליח. אם ממש חשוב לך להצליח, זאת אומרת שאתה ממש חובש את הכישלון. אם אני מה אכפת, אם אני אצליח או לא וואלה, זה אדם מאוד מוצלח. נכון. לא משנה מה כולם יגידו, בסוף אתה בחווה שלך יותר מוצלח. נכון. זאת אומרת ששיא ההצלחה... לא לרצות את זה בכלל. יפה, עכשיו עוד פעם, בסוף נלך על הכסף, בסדר? בואו נלך שנייה אחת לשם. זאת אומרת ששיא ההצלחה הוא בעצם מצב שבו אתה בשלמות מוותר על ההצלחה. עכשיו בוא נשאל, האם באמת קיימת אופציה בשלמות לוותר על ההצלחה? כן. כי אם לא, אז בכל מקרה כל המשחק הזה הוא סתם. כי בכל מקרה אתה לא תגיע לסוף. תבין? אבל אולי כן, יפה, מה כן? אם בכל מקרה בסוף אתה לא יכול להגיע למצב שבו תוותר על ההצלחה, אז מה זה כבר משנה? אז מה זה משנה? אז בשביל מה לי להתאמץ כל כך הרבה? אני אומר, קודם כל בכלל שאין לנו תום ציפיות. אמרו, תום ציפיות, אני יודע מה אנחנו רוצים. אז אתה אומר שאפשר. אני מאמין שאפשר לוותר על ההצלחה, ואני מבסס את זה על שני טיעונים. טיעון ראשון, ראיתי איך בשנה האחרונה הורדתי את הציפיות שלי, וראיתי איך אני מרגיש הרבה יותר טוב ככל שאני מוריד את הרצונות ואת הציפיות. אותו רע, מה קורה בסוף? אם תוריד אותם לגמרי, יכול להיות שיהיה לך ציפיות לקבל אותם בחזרה. רק מרמה של... אוקיי, רציתי הרבה הרבה כסף, לרמה של ממש... 40 אלף שקל. 3,000 שקל. אוקיי? באמת אני יכול לדמיין את עצמי 3,000 שקל. וטוב לך. וזה משהו שמעולם לא הצלחתי לעשות. וראיתי שזה עושה לי טוב ככל שאני מוותר על הצנות. והדבר שלי זה שאתמול באמת חוויתי איזשהו כמה שעות שלא רציתי כלום. ואני מאוד כיף. באופן יחסי. באופן יחסי. אוקיי, אז כן אני מאמין שזה קיים, אבל... רגע, אבל מה שאלתי, האם אתה חושב שאפשר להגיע לזה באופן מוחלט? מוחלט, את המוחלט לא חווית. לא יודע. אז איך נדע אם אפשר להגיע באופן מוחלט או לא? נלך עוד צעד אחד אחורה. מה אנחנו רוצים? נגיע באופן מוחלט לכך שלא תרצה להצליח. נכון. זאת אומרת, שאתה רוצה להצליח, ואנחנו שואלים, האם אני יכול להגיע למצב שבו באופן מוחלט אתה רוצה להצליח? איך נדע? נשאל, למה אני רוצה להצליח? ואם נגלה שהלמה הזה הוא מחוי, למה אני רוצה להצליח? כי השם מזורחת. אם נגלה שאני רוצה להצליח כי השם מזורחת, מסקנה כל זמן שהשם מזרח, אני רוצה להצליח, מסקנה מלעולם לא יוכל לא לרצות להצליח. אבל אם נגלה שאני רוצה להצליח כי משהו שקיומו לא מחויב, מסקנה מצליח לנטרל אותו, אז נטרל אותו רצון להצליח. ונלך עוד צד אחד אחורה, ולמה בכלל אני רוצה להצליח? אתה מבין? מה הבנת? שזה להבין למה אני... שכדי לראות אם אפשר להגיע למצב שאני לא רוצה שום דבר באופן מוחלט, אני צריך לשאול את עצמי למה אני רוצה את מה שאני רוצה. בדיוק, ואם נגלה שזה מחויב שתרצה, אז אין אופציה לא לרצות. אז אני פשוט הולך מזה ליד בכוח, אני רוצה. מה? אם נגלה שאי אפשר להגיע למצב, שאני לא יכול להגיע למצב שאני לא רוצה, אז ויתרת. אני אומר לעצמי, זה פתרון. אני רוצה להגיד, אני לא יכול להצליח. ואז גם סיימת את המשחק. כן. אתה מבין שאם תהיה שלם עם המשחק, זה אומר שניצחת אותו בעצם. כן. כן, אבל הבדיקה הזאת זה לא בדיקה. כן, אני לוקח את זה כמו שאני שואלה פשוט. כי אז אני מסתכל על זה כמו שאני שואלה, אבל אני רוצה להצליח. נכון, בדיוק, בדיוק.
כי החוסר הצלחה זה המקום שבו אתה לא מרוצה מזה שיש לך רצון להשיג משהו. חוסר הצלחה פירושו שאתה לא מרוצה מכך שיש לך רצון להשיג משהו, ואז אתה חושב שאתה מפסידן, ואז אתה אומר, אם אני אשיג אותו, אני אצליח. אבל אם היית מרוצה מכך שיש לך רצון שאינו מלא, הרי שהצלחת, ואם אתה תבין שאין אפשרות, שום פנים ואופן, שהרצון שלי ייפסק, אז ממילא אני אקבל את הרצון, ואז ממילא הצלחתי. עכשיו, מה, או שתגלה שאפשר לבטל את הרצון. עכשיו, מה גורם לכך שיהיה לך רצון? אוקיי, אז לאיפה זה מוביל לשאלה? למה אני רוצה את הרצונות שלי? לא? למה אני רוצה את הרצונות? לא יודע, אני רוצה. אתה יודע, למה אתה רוצה? אתה דוגמה, יש משהו שאתה רוצה? קטנוע חדש. קטנוע חדש. למה אתה רוצה? כי אתה רוצה משהו אחר. ולמה אתה רוצה משהו אחר? כי אני רוצה משהו אחר. למה אתה רוצה משהו אחר? ולמה אתה רוצה את הרצון הראשון? מה איזה אינטרס? אני רוצה להרגיש טוב. ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? כי אני חושב שזה טוב להרגיש טוב. ולמה? ואתה... לא. אתה חושב שזה טוב להרגיש טוב, ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? תקשיב, כל תשובה, כי אתה רוצה שיהיה לך נעים בגוף. למה אתה רוצה שיהיה לך נעים בגוף? תקשיב, כל תשובה, תרכז בלוגיקה, כל תשובה לשאלה למה אני רוצה, התשובה היא כי אני רוצה משהו אחר. למה אני רוצה את זה? כי זה משרת רצון אחר שלי. זאת אומרת שבסוף נשאר לנו רצון. כל תשובה שלא תמצא לי זה בסוף כי יש לי רצון אחר. והרצון הראשון למה אתה רוצה אותו, אתה לא יכול להגיד כי יש לי רצון אחר, אבל לא יודעת את הרצון. אוקיי, אז בינתיים הגענו לרצון שאני רוצה תחושה טובה בגוף. ולא ענינו למה אתה רוצה את זה. למה אתה רוצה את זה? אתה לא יודע למה תחושה. אוקיי, כן, למה אתה רוצה תחושה? כי זה גם לך להרגיש טוב. ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? זה. ולמה זה? ולמה זה? בסוף, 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 לא יודע, ככה אני רוצה. אוקיי? ככה זה בסוף. כן, וגם תשאל אותה, מה שמוסיף לשאיר לדעתי, השיגעון שבשאלה הזאת, ולמה רוצה דווקא את זה עכשיו, כרגע, במקום הזה. אבל למה, למה... ולמה עכשיו אתה רוצה את זה למעט, אבל זה הדבר האחרון שהגענו אליו, שאני רוצה תחושה טובה בגוף ואין לי מושג למה? לא, זה לא רק מספיק זה, זה גם שלא, אוקיי, וגם אם אני רוצה להרגיש טוב, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב עם קטנוע? למה אני לא רוצה להרגיש טוב עם מסוק? מי יראה את זה יהיה דווקא קטנוע? אבל למה אני לא רוצה להרגיש טוב ללכת ברגל? יכולתי לרצות להרגיש טוב ברגל? אז למה אני רוצה להרגיש טוב עם קטנוע? למה דווקא פתאום בא לי הקטנוע במקום הזה ולא במקום הזה? יש פה שתי שאלות. בסופו של דבר השאלה היא זה מי השולט במנגנון הרצונות שלך. מי מחליט מה אני רוצה, מה אני רוצה, למה אני רוצה, כמה אני רוצה, מי מחליט את זה? לפי מי מחליט את זה? תבין, כי זו שאלה מאוד רצינית. הרי כל הרגע שלו בזה זה לפי מה שאתה רוצה. ומי מחליט מה אתה רוצה? כי אתה יודע, אם אתה מחליט מה אתה רוצה, אתה אומר, אם אני מחליט מה אני רוצה, אז אני אגיד שאני רוצה את זה, בסדר. אם אתה מחליט מה אתה רוצה, אז תגיד, תודה מה אני רוצה את זה. אתה יודע, אתה סיימנו, זהו. כל פעם שיקרה משהו, אוקיי, אני רוצה את זה. מסקנה מכל זה שאני לא מחליט מה אני רוצה. לא, מסקנה שאתה עוד לא יודע למה. עכשיו, אולי אתה מחליט ואתה רוצה לעשות את עצמך רע. מה אתה יודע? בסדר? אתה לא יודע. יכול שאתה תמולה שלי. אז בוא נלך עוד צעד אחד אחורה. בסדר? בוא נבדוק מהו הדבר שזה שיש לך רצון, זה תלוי בו. זאת אומרת שאלמלא הוא לא היה לך רצון. רגע, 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 כשאנחנו מגיעים ללא יודע, בעצם יש לך שתי אפשרויות, או שאתה יודע, או שאתה לא יודע. הוא אמר לא יודע, אוקיי? לא יודע. אבל הוא עוד לא יודע הכל, הוא אומר, מה אני עוד יכול לדעת על מה שאני יודע? זה שתי אפשרויות. כמה אפשרויות יש פה? שניים. או שאתה באמת לא יודע שום דבר. או שאתה לא יודע, אלא... לא, אבל הוא לא באמת לא יודע, הוא יודע, אבל עוד לא סגור על צד הסוף. אבל סגור על צד הסוף שאין לך שליטה ברצונות שלך. אולי אתה יודע כמה, לפני כמה דקות חשבת שיש, נכון? לך תדע. נכון. אז מה היום מישהו אמר לי, שהוא אמר לי, אתה יודע, אני כבר כמה עשרות שנים חושב ככה, והיום גיליתי שכולם לא מבינים, ואם יש משהו חדש. אמרתי, נאמר, וכל השנים האלה חשבת אחרת. אני כן אמרתי לו, אז אתה יודע, גם עכשיו, אל תהיה בטוח שזה נכון, אבל עכשיו תחשוב פעם אחרי, מה אתה יותר? אם אתה צריך... אני גם שם לב שכל הזמן יש לי איזה תיאוריה מסוימת, והיא לא מתחלף, תיאוריות מתחלפות. בוא נתקדם, בוא נגיד לך איפה בסוף זה מגיע. בסוף זה מגיע לשאלה הפנימית יותר, מה גורם לכך? מה מאפשר את זה שיהיו לי רצונות? ומה עוד דבר שאלמלא הוא לא יהיו לי רצונות? בכל מקרה, בסוף זה מגיע לזה שכל זמן שאתה חושב שמשהו שונה ממשהו, יש לך רצונות. למה? הוכחה. בוא נסבור, איך אני, מה אני אראה לך? שאני שונה ממך. הוכחה, הוכחה. אם היית בתודעה
שלא חובה שינוי בין שום דבר לשום דבר, לא היית יכול לרצות לשנות. נכון. כי אם היית רואה רק דבר אחד, ולא היית יכול לדמיין משהו נוסף, אז גם אם אתה רוצה נגיד שיש רק דבר אחד, ואתה לא יכול לדמיין משהו שני, אז גם אם היית רוצה, יכולת לרצות רק אותו. ואם אתה יכול לרצות רק את מה שיש, אז זה מבין. כלומר, עבורי יש הבדל בין... לא במדויק, לא במדויק. עבורי יש הבדל בין קטנוע 2010 לקטנוע 2003. לבין ברגל, לבין ללכת ברגל, לבין לנסוע באוטובוס, לבין לנסוע במקרה כזה, לא? ואז אתה אומר, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל אם לא היית חושב שיש הבדל, לא יכולת לרצות, לא יכולת, גם אם היו אומרים שתרצה, לא רוצה, למה אתה יודע מה אני רוצה? וגם אם היית רוצה, לא היית מרגיש שחסר לך משהו אחר, כי זה אותו דבר. זאת אומרת שהפוקוס עכשיו צריך להיות למקום אחר בכלל. למה אני חושב שזה שונה מזה? האם באמת לנסוע בקטנוע או ללכת ברגל זה שונה? אתה אומר, כן, כי זה אני מגיע מהם, וזה אני מגיע לאט, וזה אני מתאף, וזה לא מתאף, נכון? אז אתה צריך לשאול, רגע, האם באמת זה שונה אני מגיע מהם או לאט? כן, כי אם אני מגיע מהם, אז אני אספיק יותר דברים, ואם אני מגיע לאט, אני לא אספיק, רגע, אתה באמת זה משנה אם תספיק או לא תספיק. כן, כי אם אני אספיק, אני אבטיח יותר, ואם אני לא אספיק, אני אבטיח יותר, וזה לא משנה. כל מה שאתה צריך לעשות, זה לקחת את הדברים שאתה חושב שהם משנים, ולשאול, האם באמת זה משנה? למי זה משנה? מה זה משנה? למה זה משנה? מה זה משנה? זה, וואלה, לא משנה כלום. אם זה לא משנה כלום, אז אין לך רצון. הבנת? עכשיו, אבל, מה הבנת? תסביר. שהגענו למקום שהרצון נובע מזה שאני חושב שיש הבדל בין הדברים. הוא מאפשר, אפילו אם הוא לא מחייב, הוא מאפשר. מה כאן מאפשר? זה שאתה חושב שיש הבדל בין דברים, יכול להיות שזה מחייב את זה שתרצה לשנות, ויכול להיות שזה לא מחייב. אבל אנחנו יודעים שזה בכל מקרה מאפשר את זה. כי אלמלא היית חושב שיש שינוי, לא הייתה את האפשרות שתרצה. אני חושב שעצם זה שאתה חושב שיש שניים, זה מחייב את זה שתרצה לשנות. אבל נניח שזה לא מחייב. זאת אומרת, לא, מה, אני יכול לחשוב שיש שינוי, ועדיין לא לרצות, יכול להיות. אבל אם לא תחשוב שיש שינוי, לא תוכל לרצות. מה, אתה יודע, תסביר גם את זה. עכשיו שאני גם נגיד, נגיד לא, מה, אולי אני חושב שיש שינוי, גם תגיד לי שיכול להיות שתחשוב שיש שינוי, וזה לא מחייב אותך לרצות. אבל עדיין אנחנו יודעים בוודאות שאם לא תחשוב שיש שינוי, לא תוכל לרצות. אבל אם תצליח לפרט, להתפטר מהמחשבה שאומר לך זה שונה, לא תוכל לרצות גם אם תרצה לרצות. אין אפשרות לרצות. כן. מה הבנת? דבר לי שוודאי, אם יש הבדל, אם יש לי רצון, הוא נובע מה... קיומו תלוי בין, לאו דווקא נובע. קיומו תלוי... נובע פה ראשון, זה מחייב את זה. הבנתי, זה לא מחייב, זה הבנתי. לא, אתה לא יודע שזה מחייב. אבל אנחנו לא יודעים אם זה מחייב או לא, אבל אנחנו יודעים שזה תלוי, הקיום שלו תלוי בזה. כן. אנחנו יודעים שאם לא היה את השוני הזה, אז לא היה רצון. זה סגור. זה נכון, יהודי, כן. זה, לפחות זה בדיוק, אתה לא יכול לחשוב בשכל על ההיפוך. אתה לא יכול לדמיין בשכל של עצמך שאתה רואה שני דברים דומים ואתה אומר אני רוצה את זה ולא את זה. אתה לא יכול לחוות את זה, אתה לא יכול לראות את אותו דבר, תגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה כשאתה חושב שזה אותו דבר. מסקנה, מבחינת החוויה שלך, אם אתה חושב שזה לא שונה, אתה לא רוצה לשנות. נכון. יפה. ומה זה אומר בעצם? שאם אתה רוצה להצליח באופן מוחלט, אתה צריך להיפטר מהרצון לשנות. ואיך נפטרים מהרצון לשנות? אם אתה רוצה, אם אתה רוצה להצליח באופן מוחלט, אתה צריך להיפטר מהרצון לשנות. מבינים שזה לא משנה, זה או זה. ואיך נפטרים מהרצון לשנות? אז יש מבינים שזה לא משנה, ואיך אני יכול להבין שזה לא משנה? בוא נעשה בדיקה, אני אשאל אם זה משנה או לא. אם תשאל מספיק פעמים האם זה משנה, בסוף תגיע לזה שזה לא משנה. הבנת? או שזה משנה, אני לא יודע. אתה לא יודע שזה משנה. יכול להיות שהיא חושבת. אתה בחוויה שלך, אני לא יודע שזה משנה, אז אני לא רוצה לשנות. ואף על פי כן... אבל לא מגיע לנו למסקנה שזה לא משנה, מגיע למסקנה... אתה לא יודע שזה משנה. אתה לא יודע שזה משנה. כשאתה לא יודע שמשהו משנה, אתה לא יכול לחוות שאתה רוצה לשנות, כי יש לך את אותו דבר. אבל תמיד קיים מספק קטן שאולי זה כן משנה. דהיינו, אתה לא, כל כולך לא יודע שזה לא משנה. אתה אומר, אולי זה כן משנה. האם אפשר להיות כל כולי יודע משהו? אפשר לבדוק. אבל לא יודע משהו? אפשר לבדוק, לנסות. כי כמו שאתה אמרת מקודם, שאתה יכול לחשוב משהו, שזה אתה אומר, אבל מי אמר אני יכול להגיע או לא? קודם כל אפשר לנסות. עכשיו בוא נשוב ביגון, מה גורם לך לדעת דברים? השכל, אם תצליח להטיל ספק בשכל, לא תתה שום דבר. או לחזק בשכל על הסוף. שזה
יש פה רזו. בוא נתפטר ממנו, זה יותר פשוט. זה אותו דבר. סתם, זה אותו דבר. מה אתה אומר? מרגישי כאילו יש פרדוקס. אתה אומר, אבל מי אמר שאני אצליח בסוף לחשוב שהכל שווה? מי אמר שאם אני מגיע למסקנה של וואלה אני לא יודע? ואם אתה מגיע למסקנה, זאת אומרת שבראש שלך יש לנו את ההיפוך, אז אתה עדיין לא בטוח מזה. וואו, לא מחוויה. זה לא חוויה, לא, זה לא חוויה שהגעתי לזה. זה חוויה של צעד אחד אחורה, שאני לא יודע, שאתה לא חווה משהו מוגדר, כי אם אתה חווה את המוגדר, יש את ההיפוך. אבל למה שלא תצוץ לי תמיד למחשבה של אוקיי, אז הגעתי לחוויה שאני לא יודע ואז... לא, זה לא הגעתי, לא, לא, זה לא...